הטיפ הוא כיצד להימנע מלחוות את המס עיזבון העתידי שכיום לא נמצא. אז עושים את זה בעזרת חוק המתנות. אתם מעבירים במתנה את הדירה שלכם לאלה שמופיעים בצבא עם מערת אזהרה שהם לא יכולים לעשות שום דבר בדירה ללא רשותכם, ואתם יכולים לבצע כל דבר, למשל להשכיר, לגור ולמכור את הדירה ולקנות נכס אחר עד יום מותכם. אז זאת השיטה. אומרים שבכלל מס עיזבון לא יהיה, בגלל שיש התנגדות עזה של הטייקונים. ו... וכל אלה ששילמו מס על הדירות, בעצם מה שזה יקרה, שכאשר הם ילכו לעולמם, היורשים שלהם יצטרכו לשלם מס עיזבון, שזה ממש כפל מס, כי כבר שולם מס על הרכוש הזה. אבל במידה וכן יהיה, אז זאת השיטה שהסברתי. בהצלחה.